אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לפעול. איש אחד קנה לי ספר בן 100 שנה, איש אחר בנה כינור שיש בו מנגינה, ואישה טובה אחרת לי נתנה את שמה, ומאז אני בדרך שרבים כמו אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לפעול. איש אחד יבנה לי גשר כדי לחצות נהר, איש אחר יצליח יער במורדות ההר, ואישה טובה אחרת אם יהיה קשה, רק תצביע אל האופק ותבטיח שאנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם ישראל מהפקולטה לרפואה מטעם חבורת הר איתן, האקדמיה המארחת. קודם, מי שלא מכיר ויודע ומוקיר את פועלו של הבבא שלנו, אני חיים, אני פסיכיאטר ואני המנחה שלכם. למה צריך פסיכיאטר בחבורה? יש לנו את הכבוד לארח כאן שניים מחתני פרס ישראל מהפקולטה שלנו, הפקולטה לרפואה. מדיצינה. יש לנו כאן אנשים בכירים ממני בנושאים האלה, והם יתקנו אותי כל הזמן, ואני מבקש כל פעם שאני טועה תודה. יישובים כאן שניים מחתני פרס ישראל מתוך הפקולטה, פרופסור אהרון רזין ופרופסור חיים סיבר. שעד שלא יעברו את הטקס המכובד, מותר להגיד איך קוראים לטקס בפורום, לטקס הזובור של הבבדיגן, כאילו לא קיבלו את הפרס, אבל זאת סגולה לפרס שנותנים שם בשוודיה, ואנחנו בטוחים שנכון לשם הדרך. תודות לכל צוות האוניברסיטה שפרסם ועודד ועזר, בראשות סגנית הנשיא והמנכ"לית בילי שפירא. כבר הצגנו את החתמים, ואנחנו נזמין את מנהל הטקס, פרופסור אהוד זיו, שינהל את הטקס, והצטרף אליו כמובן הבבדיגן נרו יאיר שליטה. חברות וחברים, זה עונג רב לארח אנשים כאלה מכובדים וחשובים. אנחנו צריכים לזכור שכל דבר כאן הוא ספונטני, חוץ מהדברים שתוכננו מראש, אבל זה ספונטני. הרעיון בא אחרי שמרתה רוזין קיבלה את הפרס, וזה דבר מאוד מעניין שקורה באוניברסיטה העברית.
האישה הראשונה מהפקולטה שקיבלה פרס ישראל. וואלה. ואני רוצה להזכיר לכם שיש לנו שלטון נשים באוניברסיטה, מנכ"לית האוניברסיטה, והרבה מאוד פרופסוריות שוות לכל האחרים, ואנחנו מרגישים טוב מאוד עם הדבר הזה, וניקח אותו גם בהמשך. ולפני כן אני רוצה גם לתת כבוד לכל האנשים האחרים מהפקולטה שקיבלו פרס ישראל, ויש למעלה מ-15 איש במשך כל השנים, ולהזכיר במיוחד את פרופסור אבי רחמימוב. תמונה, כאילו זה לפה, בוא לפה. יש תמונה קבוצתית. אתם מוכנים? רגע, נסתגר בבקשה. לא נמשוך. 1, 2, 3. רגע, תפילים. עוד אחד. 1, 2, 3. בהאזנה. בשם הנהלת האוניברסיטה, בשם הפקולטה למדיצינה, ובשם כל החבורה המהלכת, האקדמיה המהלכת של הר איתן, אני דואגת לכם ומברכת אתכם על היותכם מעתה ואילך אבירי הר איתן. נבחרים בשם ההוד והאדם של ההר הנפלא הזה. זה המדד של הר איתן. ואנחנו לא מסיימים את זה בלי המים הקדושים של הבבא. נשים במשרד וזה יביא לך מזל ותקריא את עובד. זאת הזדמנות נהדרת, דווקא משום שאנחנו כאן מכבדים את בכירי המדענים שלנו בפרס ישראל. באמת, זהו כבוד גדול. אני חושבת שאנחנו כולנו, כל אלה שבאים מתוך האוניברסיטה, אני רוצה להגיד שזה לא רק מרחיב את הלב, שאלה תוצרים משלנו וזוכים בפרסים המכובדים הללו. גם אלה שלא זוכו כמובן יוצרים גאווה, אבל יש משהו בהכרה הזאת שנותן לנו, גם כשאנחנו בבית, ואנחנו רואים את זה כתוב בעיתון, האוניברסיטה מברכת מקבל את הפרס, אני יודעת שזה ממלא גאווה, ואני בטוחה שכל אחד ואחת מאיתנו כאן, כשקוראים את זה, יודעים להתפאר ולהתהדר וליהנות מתוך הגאווה הזאת שכולנו חשים. אז תודה רבה לכם. אין לי הרבה להגיד, רק יותר לי תודה, באמת נחמד. ואז דבר אחד, אני רוצה להודיע שאני נשמע למי שרוצה לקרוא כאלה סקירה.